איזה כמה ימים מישהי עושה לי כזה, וואי, איזה נמשים יפים יש לה. אני כזה, זה לא אמיתי, אבל תודה. ברוכים הבאים לפינתנו, נמשים אמיתיים. אז אני מתחילה בבסיס, אני שמה את זה בסטודיו פיקס. עם זה אני עושה נמשים, זה טינט גבות ממי. כדי שהנמשים יצאו כמה שיותר טבעיים, זה גם חשוב עם מה אתם עושות הנמשים. 2, שלא תעשו את הנמשים מסודרים מדי. תעשו במקומות רנדומליים, נגיד פה קרוב לגבה. לעשות כאן כמה נמשים. אני כאילו באופן אוטומטי עושה את זה מסודר. סטיפ, אם אתם אמיצות, פשוט תעצמו עיניים. אז ככה זה פשוט יוצא בצורה ממש מבולגנת. ממש חשוב להקהות את האזור שיש בו את הנמשים. אז אני לוקחת כזה ברונזר ושמה פה. ככה אנחנו עושות גם את המראה שהוא יותר כזה שזוף שרוף עם נמשים. שימו גם פה, ואני עושה גם כזה חיטוב והצללות. חיטוב. וואו, אימא'לה, באמת מכתב. וואו, חטובה. ולחלק השרוף, תקשיבו, סומק סגול. אני בהתחלה אמרתי, סומק סגול, מה הקשר בזה? תקשיבו, יש לזה את הגוון בול כשנשרפים מהשמש. אני שמה מזה ממש טיפה. אני עושה כאן, למטה, לא על הכל. ככה. אני שמה את זה, זה הגוון. תראו. אז זו השגרה שלי כשאני עושה נמשים, ואני אשים לכם עכשיו לינקים לכל המוצרים באינסטגרם, למי שרוצה, אז תבואו.